זהו, החופש נגמר, נגמר, נגמר החופש. זהו, לא, אני אשתגע כבר. אורי, הכנת שיעורים? אז מתי תכין? החופש נגמר! גלצ'וק, מה עם העבודה בתנ"ך? אמא, אני אכין את זה בחופשת סוכות. מה בחופשת סוכות? עוד חופש? מה חופש? סיגל, מה נעשה? מה הבעיה? נלך לפסטיבל האיכרים. פסטיבל האיכרים? כן, פסטיבל האיכרים תוצרת הארץ. משרד הנגב, הגליל והחוסן הלאומי מזמין אתכם ואתכן לפסטיבל הכי צבעוני בארץ. עם ים של פעילויות להורים ולילדים, תוצרת חקלאית ישר מחקלאי הנגב והגליל, דוכני אוכל גורמה בעבודת יד ומופעי תרבות ובידור. והכניסה חינם. חול המועד סוכות, 3-4 באוקטובר, בין השעות 10 בבוקר ל-5 אחר הצהריים, בבית הספר החקלאי מקווה ישראל בחולון.